שלום לכולם וברוכים הבאים עם סרטון מיוחד שהרבה זמן רציתי לעשות מפימו. גמבור משין, מכונת מסטיקים, סוכריות, נצנצים, בעצם כל מה שבא לכם לעשות. איך עושים? קודם כל צריך כל מיני סוכריות. יש המון המון סוכריות, ובדיוק אני מראה למה הרבה פעמים אני אוספת את הדברים האלה, ואפשר לעשות איתם המון המון דברים. יש לנו כאלה, כל מיני פלסטיקים שפעם זה היה של איזה פקק או משהו, שאפשר להפוך את זה. זה אומנם פלסטיק, אז צריך את בה, אני חוששת שאנחנו צריכים לשים את זה בתנור. יש לנו כאלה קטנים, זה יכול להיות מכונת מסטיקים קטנה. יש לי כאלה, אתם רואים, זה אפילו, זה עולה שאפילו מחיר עדיין 3 שקל. איפה מצאתי אותם? את האמת, בכל מיני מקומות, זה מאוד קשה לי להגיד בדיוק, אבל אפשר למצוא אותם בכל מיני מקומות, או רעיונות, או לפעמים אני רואה משהו שזה פקק של משהו בכלל, ואני לוקחת את זה. אבל הסוכריות האלה המון פעמים מצאתי בשוקים, שאני אומרת שוקים זה כל מיני שוק יפו, שוק הפשפשים, שוק אולי בירושלים, חנויות ליצירה, כל מיני חנויות ליצירה שיש המון, המון אופציות, המון דברים, חנויות ליצירה, שם גם קונים פימו בחנויות האלה. כל מיני בקבוקים, אלה למשל פעם קניתי, כי החלפתי, היה איזה משהו, וזה בעצם בקבוקים של פעם. זה נשתמש לדברים אחרים, של תרופות או של משהו. זה אפילו, זה בקבוק עתיק ממש, כאילו. אפשר לעשות מזה גם טיליון מיוחד, ולעשות מזה שרשרת, כל מיני דברים. אז אם אתם מתקלים בסוכריות האלה, זה יכול להיות רעיון מעולה. זהו, אני מבינה שבטח לא לכולם יש את הסוכריות האלה. תנסו למצוא אותם בכל מיני מקומות. תנסו אפילו לצלם את, את זה כרגע. אתם יכולים לצלם את זה, אוקיי? ולצלם את זה ממש מהמסך. ותראו את זה לחנויות, לכל מיני חנויות. כל מיני דברים של מיניאטורים, כל אחד בעיר שלו. איפה בדיוק, אני לא יודעת, כל אחד באמת עם העיר שלה. תוכלו למצוא את הדברים האלה. ואז באמת עכשיו אנחנו עושים, בדרך כלל זה גם, אתם יודעים, זה גם איפה שקונים נמיד, בדרך כלל איפה שמורות קונות. כי למשל לחנוכה, או לכל מיני דברים, חומרי גלם, כל מיני דברים שעושים, זה אמור להיות לכל מיני דברים כאלה, מיניאטורים. לקראת חנוכה בדרך כלל יש, אז זה באמת עכשיו, אחרי שנגמרו החגים, עומד חנוכה בפתח, ובטוח יהיו כל מיני צנצנות ודברים כאלה לעשות עם זה דברים. אז הזדמנות טובה להשיג את זה. אני שוקלת איזה צנצנת לעשות, לעשות צנצנת גדולה, קטנה, אולי את זאתי, תנו לי לחשוב מה יכול להיות הכי טוב לגמבו משין שלנו. אני סתם רק ככה בודקת פה את השטח. זה פחות מתאים לפי דעתי. זה גם מאוד מתאים, הקטן, אבל זה ממש ממש גמבו משין קטן, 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 קטן. אוקיי? אני חושבת שדווקא הגדול הזה הוא הכי מתאים במקרה הזה, זה נראה כמו חלב. אפשר להשיג גם יותר טוב, אם אני יודעת שיש, אפשר להשיג עגולים. זה מעולה, אם תשיגו דברים עגולים, זה יכול להיות נחמד. אחד הדברים שפעם ראיתי, שמנורות, מנורות קטנות, שקופות, שמסרוכית, שזה קצת עדין עדין לעבוד עם זה, אבל זה יכול להיות סוג של רעיון. אז זה מה שלי יש, ועם זה אנחנו נעשה אחלה גמבו משין. כן, כן, וניקח את זה, עולה, נראה לי סבבה לגמרי. יפ. שים את כל אלה בצד. עכשיו, אחד הדברים זה מה לשים בפנים. יש כל מיני רעיונות שאפשר לשים בפנים. איזה סוכריות שאנחנו רוצים. הכי פשוט זה כמובן לעשות מלא מלא עיגולים קטנים, מסטיקים, תלוי בגודל של הקופסה שלי. הגודל הזה הוא יחסית גדול, אז אנחנו יכולים בשקט להרשות לעצמנו לעשות מסטיקים גדולים. אפשר בכלל לשים גם חרוזים, שזה יהיה המסטיקים שלנו, אוקיי? לא חייב דווקא מפימו לעשות. בעצם אני חושבת שזה אחלה גודל המסטיקים. אפילו אפשר טיפ-טיפה ליותר גדול. טיפ-טיפה לי. בואו נראה איזה גודל יהיה לנו נחמד למכונה שלנו. וצריכים לעשות הרבה הרבה כאלה.
אוקיי, אני לא צריך לגלגל. ככה אני אגלגל לפעמים. אם זה מחליק לי. או, לי נראה, בוא נראה איך זה. נראה לי שזה גודל ממש נחמד, שזה יחסית גדול. גודל ממש נחמד. אפשר, אמרתי לכם, לשים בפנים כוכבים. בא לכם לשים, לעשות איזשהו ממתק אחר. יש איזה ממתק שאני רוצה להראות לכם, שאפשר גם לשים בפנים. בעצם איזשהו, מה שבא לכם לדחוף בפנים שיראה כאילו משהו חמוד כזה, יכול להיות מעולה. אפשר לשים באמת סוכריות, דרך אגב. סוכריות אמיתיות לגמרי. רגע, ברגע שאנחנו נעצור את זה, יהיה לנו סוכריות אמיתיות. אוקיי, אז זה גם אופציה, ובפה יכול להיות לנו ממש, אפשר לשים פה סוכריות אמיתיות, שזה נותן אפקט מגניב לא פחות, דרך אגב. וצריך פשוט איכשהו לסגור את זה. אז שממלאים, ממלאים, ממלאים, אפשר גם חצי, כל הרעיון, שלמשל לראות שכבר חלק ירד, לא חייב למלות את זה עד הסוף. שחלק מהסוכריות ירדו, אנחנו יכולים לעשות את זה ככה, אוקיי? שזה מגניב, כאילו לא הכל מלא. אפשר לשים בפנים חרוזים, כמו שאמרתי, כל מיני סוגי חרוזים. אפשר להכין עוד סוגים של ממתקים. יש את הממתק הזה, גם זה תאמת, גם אדום. אינו, ברח לי, כמו ליקרש, כמו במבלי כזה, האדומים, אוקיי? האדומים האלה. שאפשר לעשות ככה, ולעשות כל מיני כאלה, לשים בפנים, מלא מלא כאלה. בעצם באיזה סוכריות שבא לכם, אפשר לעשות את המרשמלו הידוע. מרשמלו זה צהוב, נכון, אם אני לא טועה, צהוב, לבן וורוד, לעשות כאלה נחמדים. אין לי בדיוק, יש לי את הצבעים האלה, כן, יש לי דווקא, רגע בוא נראה. איך עושים את המרשמלו הזה? גם אפשר לעשות את המרשמלו הזה בגדול, שהוא מאוד נחמד, ולעשות מזה תכשיט כלשהו חמודי כזה. אז יש לנו את הלבן, אוקיי? יש לנו ורוד. אני עדיין חושבת שהסטייל הרגיל הוא הכי מגניב, כאילו זה פשוט נראה לי. ואם אין אותו הצהוב. יש את המרשמלו, הצהוב שלי הוא טיפ טיפה לחזק. אם אין לכם את הצהוב הנכון, אז אפשר א' להרבב אותו עם לבן טיפה ולהעביר את זה, אבל אנחנו עכשיו רוצים רק להראות כמה דוגמאות, אז לא חייב עכשיו, אנחנו בלב הכי, אני אישית לא הולכת לעשות את המרשמלו הסוג הזה. אוקיי, לוקחים את זה ומגלגלים. אוקיי, מגלגלים. ויש לנו גם מרשמלואים שאפשר לשים בפנים. כמובן שזה ענק. אנחנו צריכים, מזה אפשר להוציא מלא מלא מלא. בעדינות נגלגל. ונחתוך אותם. ואפשר להוציא כל מיני קטנים כאלה חמודים לעשות. כל מיני סוכריות. זה ככה לרעיון. יופי. אבל אנחנו רוצים לעשות בעצם מסטיקים. אז אני חושבת שהרעיון הוא דווקא מהסוכריות המוכנות, זה יכול להיות מגניב, או שפשוט נכין מלא סוכריות. אז בואו נתחיל להכין קצת סוכריות. הנה יש לנו כבר ככה, אמרנו איזה גודל. זה גודל טוב, אפילו זה גדול מדי. בואו נראה, נכין קצת סוכריות. פחות או יותר ניקח אותו גודל, יש לנו פה כחול, הנה ורוד. בעצם כמעט את כל צבעי הקשת. הנה ירוק. כי ברגע שאנחנו סוגרים את זה, אי אפשר יהיה לפתוח.
אז אנחנו נעשה ככה, זה גודל טוב. כחול, אני רוצה ורודים, הרבה הרבה צבעים. נכין, כך גם יש את הוורוד הזה, כל מיני צבעים, כמה שיותר צבעוני יותר יפה. אפשר לעשות גם רק אולי איזה סטייל, אפשר לעשות שחור לבן, שזה כאילו צבע של שחור לבן. אפשר לעשות צבעוני, אפשר לעשות מסטיק דמיוני, כאילו של זהב וכסף, כאילו לא, אתם יכולים לשחק עם זה איך שאתם רוצים. אני חותכת ככה לראות את פחות או יותר את העיגול שיצא לנו מכל זה. של לפחות 3-4 מכל צבע. ניקח קצת כחול. עכשיו, איך אנחנו בתנור? אני מאוד מאוד חשוב, אני חייבת לציין שכדאי מאוד מאוד ומומלץ להשתמש לא בתנור הבית, בטוסטר אובן קטן. אם אתם הולכים לעסוק בזה הרבה, מאוד מאוד מומלץ. כמובן, עדיף טוסטר קטן, אפילו איזה משהו ישן או יד שנייה או משהו פשוט פשוט פשוט, הכי פשוט בעולם לקנות. בערך 15-10 דקות אני שמה לב בתנור, בערך 100-150 מעלות פחות או יותר. אני לא תמיד מתייחסת לדף עצמו, כי המון פעמים זה משתנה לכל תנור, אבל אני ככה פחות או יותר 10 דקות אני שמה עין, אני משגיחה, אני בודקת, מדי פעם הופכת את הצד. אוקיי, הנה יש לנו פה עיגול, זה עיגולים טובים. נכין פה עיגולים. מעולה. אופס, נדבק לי. הרבה הרבה מסטיקים. יופי, הכנתי מלא עיגולים, מקווה שגם אתם. כן, נראה לי סבבה. הנה יש לי פה איזה חתך כחול. ככה נחמד, נראה לי שזה סבבה. ואיך אני שמה בתנור? באמת כדאי לקנות יש כל מיני גדלים, או על נייר פרגמנט. אני שמה פה, אפשר לקחת את כל זה וקצת שלא ידבקו, כן? קצת זה בעייתי, נקווה שלא ידבקו. ככה את הכל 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 נשים אותם רגע בטוסטר אובן. עלי סבבה. ככה. עשיתי גם קצת שחור, קצת לבן, קצת אדום. אני חושב שחסר לי איזה צבע, כתום. כתום, אין לי פשוט כתום. אני יכולה לעשות כתום, אבל אני חושבת שזה לעכשיו יהיה בסדר גמור. אוקיי? אני רגע שמה בתנור ושבה. יופי. בינתיים זה בתנור, ועכשיו בואו נעשה את שאר החלקים. מה שאנחנו לוקחים בעצם, לי יש את האמת כל מיני שאריות שאני יכולה להשתמש בהן, ופשוט לעטוף אותם בצבע שאני רוצה, או לקחת ישירות את הצבע שאני רוצה. כן, אז אני אקח את הצבע, אתם יודעים, הקלאסי זה האדום, אז אפשר באמת להישאר בקלאסי, אוקיי? אבל יש לי פה במקרה הזה אדום עם קצת ברק של נץ נץ. עכשיו בואו אני אתן לכם טיפ, איך אנחנו יכולים להפוך את הפימו שלנו לנץ נץ, ככה על הדרך. בעצם אנחנו לוקחים איזשהו סוג של פימו, צבע שהחלטתי, אוקיי? נגיד לקחתי עכשיו את זה, סכינה נאמנה שלי. אנחנו לוקחים עכשיו פימו כלשהו, אוקיי? מחליטים איזה נצנצים אנחנו רוצים לשים בפנים. בעצם אני לוקחת עכשיו נצנצים של תכלת, סתם דוגמה, אוקיי? אני לוקחת, פותחת את זה,
ככה שיהיה לכם איזה טיפ כזה נחמד, ומכניסים לבפנים נצנצים. אוקיי? לא צריך לקנות במיוחד עם נצנץ או משהו כזה, רק אם ממש בא, ואנחנו סוגרים את זה, ומתחילים פשוט לערבב את כל העסק הזה ביחד. יו. עכשיו הייתי מעבירה את זה במכונת פסטה, ואז נראה לי כל הנצנצים יישארו לי שם, וכל דבר שני שאני אעשה ידבק לי עם הנצנצים האלה. אתם, יש פה מלא נצנצים, ניקח אותם. עכשיו, לא יודעת כמה אתם יכולים לראות, אבל ככה הופך לי הפימו לפימו נצנץ. אפשר לעשות את זה עם כל צבע, עם כל דבר שרוצים. אוקיי, אפשר לשים יותר נצנצים, אפשר לשים פחות, מה שבא. זה צבע, זה הפימו הטיוטה שלי, שעליו אני עושה את כל הניסיונות. יפ. אפשר לשים פה עוד כל מיני דברים. אבל ככה יש לנו פימו נצנץ, זה מאוד מאוד פשוט ונחמד. אז את זה אנחנו נשים בצד. ואני אשטוף, מאוד מאוד חשוב, לפני שאנחנו מתחילים לעבוד, קודם כל שיהיה לנו חבילת מגבונים, ואני מדי פעם גם מנקה פה את השטח העבודה שלי. מאוד. אם אתם שואלים מה זה השטח הזה, אני קודם כל מסבירה את זה בווידאו בערוץ יוטיוב שלי. אני מקווה לשים לינק, שיהיה לינק כמובן שחבר אתכם גם למה כדאי לקנות לפימו ואיזה חומרים אנחנו צריכים. אוקיי, אני מאוד אשתדל, אני מאמינה שזה יהיה. אוי, זה גם סקה הכלב שלי וגם התנור מודיע לי שהפימו, שהסקולות שלנו מוכנות. אני אלך להביא את זה רגע. יופי, אני משאירה, חיביתי את התנור, אני משאירה את זה קצת ככה בחום של התנור, זה גם אפשרי. שיהיה עוד טיפה, זה לא יקרה לזה כלום, זה לא יצרף, זה יתחזק טיפה. קודם כל אני עובדת על משטח חלק, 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 זה בעצם פלטה. סליחה, בלטה ממש של רצפה, פשוט היה לי אקסטרה ושמתי. אני בטוחה שאפשר להשיג את זה בכל מיני חנות של פלטות, לקנות, לבקש פלטה. אוי, אנג'ל בא להגיד שלום, יש לו, החיות שלי בבית, יש להם נטייה ככה להצטרף לוידאוים שאני עושה מדי פעם, בנביחות ובכל מיני תעלולים ופעלולים. אז לא נתייחס לזה הרבה. אז באמת על משהו חלק, או אפשר לקנות קרש חיתוך שרוכית, אבל שהוא יהיה חלק, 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 מאוד מאוד חשוב הקטע החלק, וזה פשוט פותר לי פה את הבעיה, וזה שטח זבלת הגדולה וכיפית לעבוד עליה, וזה ממש ממש נוח. אם אין לכם במקרה עדיין, אפשר לעבוד על נייר פרגמנט, שזה גם בסדר, אבל זה קצת קשה כי הוא כל הזמן זז, זה לא הכי נוח, אפשר להדביק אותו קצת, אבל עדיין משהו חלק, זה מאוד מאוד חשוב. אוקיי, אז עכשיו בעצם אנחנו ניקח את האדום שלנו. אני רוצה לחשוב איזה גודל אני אצטרך. אני מאמרת שזה יהיה גודל טוב, אני מקווה שכן. אני קצת חותכת את זה בשביל ללוש את זה, שיהיה לי ככה יותר קל. תמיד אם הפימו טיפ טיפה קשה ואנחנו רוצים טיפ טיפה לרכך, צריך טיפ טיפה לפעמים לחתוך אותו כזה, ואז זה עושה לנו, אפשר יהיה יותר. אם זה מאוד מאוד קשה זה כבר סיפור אחר, פימו שהתייבש זה כבר משהו אחר לגמרי, אבל זה לא לעכשיו. אוקיי? יפה, אנחנו לא רוצים את זה רך מדי, כי החומר הזה גם ככה מתרכך מאוד מהר. כבר הוא נהיה מעולה. יפה מאוד. תמיד בצורה עגולה. אתם, כבר הוא רך וכיף לעבוד איתו. עם טיפה מרדת אותו במכונת פסטה שלי. ככה בשביל לתת לזה עוד פוש. יופי. זהו. ידיים נקיות, יש מגבונים, יש את כל הכלים מפוזרים פה מסביבי. שיהיה לכם נוח את הכלים להכין מראש. כרגע אני עושה עיגול. עיגול זה פשוט בשתי הידיים, ומי שצריך אפשר גם עיגול בצורה הזאת, אוקיי? וטיפה להפוך את זה לנקניק, לא יותר מדי.
אפילו לעשות קצת שיפוע ונתחיל למעוך אותו בצורה הזאת. עכשיו אצלי, תלוי איזה גודל הבקבוק שלכם. אצלי הבקבוק לצערי מאוד מאוד עבה פה. אז זה מה יש. אז הנה אנחנו צריכים חתיכה מיחסית מאוד גדולה לחסות את זה. אז אנחנו לוקחים את זה, לוקחים את מה שיש לנו, אוקיי? אני, יש לי תחושה קלה שאולי מה שעשיתי טיפ טיפה קטן, אבל בואו ננסה. אני ככה מועכת את זה. מה זה בעדינות? אוקיי? בעדינות קצת. אוקיי? מכניסה את זה לבפנים. עכשיו יש כאלה שעושים ככה, אוקיי? מוציאים, מחממים בתנור ואז מדביקים. אני מעדיפה שהכל יהיה כבר ביחד, וזה אומר, לפני שאני עושה, כמובן שצריך לשים את הסוכריות. לא, נשכח את הסוכריות שלנו, אבל לפני זה אני רק פשוט מנסה לראות שבאמת יש לי את הגודל הנכון, וזה יישב לי טוב. לפני שאני עושה, אני מודדת, אני כאילו כבר שמתי את הסוכריות, אוקיי? אני רוצה ככה, בכל זאת לשחק עם זה. לראות שזה יושב לי טוב. אני מעדקת את זה. זה הכל כרגע ניסיונות. אני עוד לא באמת סוגרת פה את העניינים. אוקיי. אני חושבת שזה בסדר הגודל. בסדר הגודל. בואו נצטרך טיפ-טיפה לסדר, למעוך. נראה לך, לפני שאנחנו שמים את הסוכריות, אנחנו נבנה את זה בצורה נכונה. אוקיי, יופי. יופי, עכשיו פה אנחנו יכולים או עם זה, אוי. אוקיי, חזרתי. אז הנה, עשיתי ככה ניסיון. אחרי שעושים כאן, אנחנו חותכים את זה בצורה ככה יפה, יפה, יפה. מוצאים את כל השוונצים שאנחנו לא רוצים, אוקיי? ויש לנו כבר את המעמד. עכשיו, אני קצת סקפטית אם להגיד שזה טיפה אולי קטן, אבל מה שכן, אני יכולה להוסיף לו כל מיני אלמנטים, טיפה להגביע אותו, שזה גם אופציה. עכשיו אני יוציא את זה, כמובן. אופס, זה יצא די מגניב אפילו. אפשר להחזיר ולהגביע? זה דווקא טוב. עכשיו אני הולכת להביא את הסוכריות כמובן, ונעשה עוד את שאר החלקים. יופי. עשיתי גם עוד איזה משהו שהייתי צריכה. תשתדלו שאתם עושים פימו, לא על, כאילו, לא על כל דבר להדליק את התנור. אם יש לכם טוסטר אובן קטן זה מעולה, זה הרבה יותר פשוט, אבל תאספו בכמה ימים ואז תשימו הכל ביחד, אם זה לא דחוף, דחוף. אז הנה הסוכריות שלנו. יכול להיות שזו טיפה חמה, תיזהרו. יופי. יואו, איזה חמוד. אוי, מתגלגלים. טוב שאנג'ל לא רואה את זה, החתול שלי. הוא היה מת על זה עכשיו, הוא עושה לי פה בלגן. עכשיו, נוודא, מתגלגלים, נוודא שהם לא נדבקו אחד לשני, אנחנו נסדר את זה. וואי! אוקיי, יופי. עכשיו, אנחנו נלקח ונשים את כל הסוכריות שלנו, את המסטיקים. אוי, כמעט ברח לי, איזה כחלחל חמוד. גם אם קצת נדבקו, הם לא באמת נדבקו. אנחנו יכולים, אני רואה שיחסית עשיתי אפילו יותר מדי. וואו, אתם רואים? עשיתי אפילו קצת יותר מדי, אז אני רגע רוצה להוציא, ואני רוצה שיהיה לי ככה צבעים שווים. אז אני לוקחת אחת, שתיים, עם כל צבע, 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 צבע. אוקיי, ושמה, שיהיה כזה איזה שוויון בצבעים. עוד פעם, צבע, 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 צבע. ורוד.
צהוב, ירוק, לבן, ורוד בעיר, תחלת. אוקיי? פשוט ראיתי, חשבתי שיצא לי קצת, רגע, יצא לי קצת יותר מדי שחור, אני לא רוצה כל כך הרבה. אוקיי? ירוק, צהוב, אדום, כחול. זה צבעים כבר, נו זהו, ככה שיהיה צבעים כיפים, אדום, ורוד כאל לא שמתי, כחול, אוקיי, נערבב את זה. אנחנו לא רוצים שכל הצבעים יצאו באותו מקום, אבל אי אפשר באמת לסדר את זה ב-100%. טוב, נראה לי זהו. זה בסדר. בסדר גמור. יש לנו פה אקסטרה סוכריות, זה מעולה, אפשר לשמור את זה למשהו אחר. יש לי איזה סיגול קטן נשים פה. יופי. נשים את זה בצד. עכשיו עשינו. עכשיו נחזיר את זה לפה. עכשיו יש משהו קטן שאני רוצה לעשות. זה חומר כזה של פימו, עושים איתו המון דברים, הוא גם קצת דביק. אני בהמשך אראה וידאו עם בדיוק מה אפשר לעשות אותו. יש גם דבק לפימו, זה פשוט פימו שהוא חומר, זה פשוט מתקשה וזה תופס את זה טוב. אז אני רוצה לשים את זה פשוט בפנים, זה החומר. אוקיי, עושים איתו כל מיני מרקחים פימו, הופכים את זה לג'לי כזה, שאפשר לשים על עוגות, זה יוצא כזה אווירה שקופה, עושים עם זה כל מיני דברים נחמדים. אני בעתיד, כמובן, בקליפים הבאים, אני אראה לאט לאט, עוד בכל דבר, איך משתמשים, מה עושים. עכשיו אני קצת מסדרת את זה, אתחיל להדביק את זה. בצורה טובה לבקבוק. אוקיי. עכשיו, אם אתם מרגישים שהפימו רך מדי וקצת קשה כבר לעבוד איתו, אנחנו נשים את זה טיפ-טיפה. טיפ-טיפה במקרר. אתם רואים, טיפה גם הגבעתי את זה. אוקיי, אנחנו עושים את זה טיפ-טיפה במקרר. אני רק רוצה לסדר את זה חזק-חזק, שיהיה לנו אחר כך יותר קל. עוד טיפה. עכשיו, אפשר גם לחתוך כאן, וגם לשים איזה קישוט אחר כך, שבכלל לא יראו את זה. טיפ-טיפה חותכת. בעצם אני מיישרת שוונצים ואנחנו נוציא אותם. טוב, ישרתי ואנחנו נוציא את כל השוונצים בעדינות, בעדינות. עוד לגעת, אנחנו נשים את זה רגע בצד. יופי. עכשיו אנחנו רוצים לשים גם את החלק העליון של הגמבור משין. ולפני זה אני רוצה, צריך עוד טיפה אדום, אנחנו צריכים בעצם הרבה אדום, כמו שאני רואה שזה כמעט, היה לי כמעט חבילה שלמה וזה די לקח לי הרבה. יכלתי לשים עוד, כי שוב, החלק הזה מאוד מאוד גדול אצלי. אבל אני לא רוצה להגזים.
אנחנו לוקחים את זה, ושוב, אני מרקחת את זה. ואנחנו... לקחת את זה. גלגלים, תשתדלו שזה יהיה שווה בשווה, לא דק מדי, לא עבה מדי, לאט לאט בעדינות, בעדינות לגלגל. זה נראה לי בסדר, פחות או יותר, זה קצת דק. לוקחת את זה, וכמובן הצד האחורי, מה שיהיה, אנחנו נשים. את זה בצורה, את זה אני שמה פה בעדינות, מועך טיפה, לוקחת את זה ומועכת גם את זה בעדינות, בעדינות מלטשת פה שלא יראו את זה בכלל. אני לוקחת משהו טיפ טיפה עגול, או במקרה אני לוקחת את זה, את השפכתל הזה שלי, ובעדינות שלא יראו את הקו. ככה בעדינות גם קצת עם האצבע מסדרת את זה שזה ייראה יופי. עיגול יפה, יפה, יפה. וזה גם יהיה האחורה שלי, אז זה לא נורא. אוקיי? אפשר ככה לקחת עוד חלק ופשוט להדביק פה את הכל, שבכלל לא יהיה את הקו הזה, אם מאוד רוצים. אפילו נגיד משהו אחר, נגיד שחור. אם רוצים טיפה להוסיף גובה. יופי. אוקיי? אפשר לעשות משהו עדין עדין גם פה, שיהיה ככה יפה ועדין. אבל זה בסדר בינתיים. קצת מועכת את זה, שיתפס על הפימו. מעולה. עכשיו, יופי. אני בוחרת שזה יהיה הצד הקדמי שלי, אוקיי? עכשיו אנחנו רוצים לחסות את האזור הזה. אז זה בעצם, רק שנייה. לוקחת את זה. אוקיי. רוצה עוד רגע את הגודל. יופי, זה בסדר. אפשר טיפ טיפה להוריד. אפשר לעשות כאלה כל מיני גדלים. עכשיו אני לוקחת את זה. אני טיפ טיפה לה, אתן לכם עוד איזה טריק כמובן, עושה ככה. זה נותן, גם בחימר עושים את זה, שזה ידבק, שזה יתפוס את זה קצת יותר טוב, שיהיה תחושה כזאת. אני שמה את זה על החלק העליון, והעדינות מתחילה, אני תופסת את זה כי אני לא רוצה למעוך את כל זה שוב, ממש טיפה בעדינות מועכת את זה בצורה כזאת. אני הופכת את זה כי אני לא רוצה להרוס לי את זה כבר. אוקיי? תראו איזה מגניב. עוד טיפ טיפה. אפילו שיהיה טיפ טיפה. אפשר שיהיה בדיוק בקו, אפשר שיהיה אפילו טיפ טיפה יותר גדול, אוקיי? כמובן על זה אנחנו עושים עוד שלב.
עוד טיפ טיפה נמח אותו. יופי. ואפשר גם להכניס עוד טיפה צבע. אני עכשיו לוקחת שחור. קודם כל אני לוקחת את הקטן הזה. אני עומד אצטרך אותו, אוקיי? עכשיו אני לוקחת שחור. עושה אותו דבר, אני פשוט רוצה שיהיה כזה איזה משהו שקצת ישבור שהכל לא יהיה אדום. אוקיי, ככה. לפני שאני מדביקה אני בודקת. אוקיי, אפשר שהכל יהיה באדום, זה גם בסדר. ואז אני שמה את זה. אני מסתכלת על זה, אני רואה שזה נחמד לי. או שנעשה הכל גם באדום, או במקום שחור אולי הייתי עושה, לא, אני חושבת שזה דווקא נחמד קצת צבע שונה. זה קצת לוקחת את זה. אפשר לעשות פה עוד פעם את החתכות האלה שידבק. רגע, מסדרת את זה, זה קצת התעוות לי כי זה נורא נורא רך. אם זה עוד פעם מתעוות, אז מה שאני עושה, אני קצת יוציא זה הרבה. אני רגע אעשה את זה שוב, אני לא סגורה על עצמי. אוקיי, עשיתי רגע עיגול ו... טיפה לעושה את זה עכשיו שוב, מעלה, שמה את זה פה, בודקת שזה האמצע, והפוך, אוקיי, ולוקח את הצ'ופצ'יק האחרון, נראה לי שזה קצת גדול, אפשר לעשות כל מיני סוגי צ'ופצ'יקים. לא תמיד חייב שהכל יראה אותו דבר. אפשר לעשות צ'ופצ'יק כזה, יותר ככה. זהו. משהו כזה, ואפילו עיגול קטן קטן בסוף. ככה על העיגול. הנה, כמו דובדבן. מגניב. אוקיי, בבקשה. שוב, בחינת איך שאתם רוצים לעצב את זה, זה באמת בחירה שלכם. עכשיו, אנחנו נעשה לו בעצם את כל הכפתורים ואת כל הדברים האלה, אוקיי? וזה אפשר לעשות גם, אפשר בשחור ממה שעשינו, אפשר לעשות בלבן, אפשר לעשות בכסף. לעשות בכסף. אני דווקא כן בא לי לעשות בכסף. בוא נעשה את זה קצת בכסף, זה יכול להיות נחמד. כל מיני כפתורים. אפשר לראות תמונה של גמבל משין ולהחליט לבד מה אנחנו רוצים. רציתי לשים את זה במקרר, אבל אני רואה שאני משתלטת על זה. אוקיי. לוקחים את זה, אני קצת מועכת את זה. אם אני רוצה שזה בדיוק, אני לוקח את הפסטה שלי ועושה את זה על האחיד גדול, ואז יהיה האובי שאני רוצה. אוקיי? עכשיו אני לוקחת, אפשר ריבוע, אפשר עגול, איפה עגול או לב. רק שנייה, בוא נראה. ככה, יש לנו כזה, אחת,
2, 3. אוקיי, ככה. חצי עיגול, אני לוקחת את זה בעדינות, בוחרת את הצד שאני רוצה, ואני לוקחת את זה ושמה פה. יכול להיות שזה טיפ טיפה גדול, אני שוקלת טיפה, אני טיפה עוד טיפה מועכת את זה, קצת גם עווה לי. טיפ טיפה, אני טיפה מקצרת פה, מקצרת פה. וטיפ טיפה מקצרת פה. אוקיי? ולוקחת עוד אחד קטן, שחור שחור. בעצם מבחינת העיצוב עכשיו זה מה זה שלכם, איך שבא לכם אתם מעצבים את זה. אני שוקלת מה לעשות, אולי אשים פה איזה קו, איזה קו ככה, איזשהו נקודות, ממש אני סתם ממציאה. כל מיני נקודות כאלה, כאילו תחושה של כל מיני ככה איזה משהו. אולי נעשה יש לי, אולי נעשה איקס או משהו. דק דק דק, רגע, אפילו אני צריכה יותר דק מזה. אפשר גם לצבוע אחרי שזה מתייבש, שזה גם אופציה. דק דק אני עושה פה. אוקיי, אני מרימה את זה ככה. אוי, בורח לי, לא מצליחה להרים. אני עושה פה איזה איקס, אני יודעת. ארוך. כן, מין כזה. כל מיני המצאות למיניהם. אפשר לקחת נקודה אדומה, לשים פה. איזשהו פס לבן. אוי, זה קשה. זה העיגולון. פס, פס, פס. לבן, לבן שלי. לבני. הנה. אתם רואים? פשוט המצאתי כל מיני אלמנטים. וואי, זה קצת רחוק היה. אני אראה עכשיו מקרוב. אפשר לעשות את זה יותר פשוט, אפשר לעשות את זה יותר משוכלל. המצאתי איזה משהו, אין קשר לנשר, סתם שיראה איזה משהו שזה כאילו מכונה. אני לוקחת את זה ואני מדביקה את זה צמוד לעיגול הזה שעשינו. ממש בעדינות לחיצות. מה זה עדינות? איך אני עובדת? זה ידבק, לא לדאוג לקטע הזה. אני תופסת בחלק הסרוכית. אוי, זה יפה, זה יצא. יש כאלה עושים פפיון וכל מיני דברים. אני עושה את זה, עשיתי את זה ככה. יכול להיות שזה פחות טוב או כן טוב, או לא יודעת איך שבא לכם. ממש, אני נגיעות קלות. אני מחברת את זה מאחורה. אני מסתכלת מהצד לראות שיהיה כל דבוק נכון. לחיצות, לחיצות. קצת מועכת. קצת יותר מדי. צריך להיזהר. חברים, ויש לנו גמבול משין. שוב, אפשר לעשות, אמרתי לכם, פה איזה עוד משהו, אבל אני חושבת שהמוסיף גו... אוי, אוי, הנה כבר כמעט הרסתי.
המוסיף גורע בפעמים בדברים האלה. זהו, מקסים. גמבו משין אמיתי לגמרי. אפשר לקחת לעשות כל מיני מכונות. מכונת פופקורן או חולי. אם רוצים גם פה טיפ-טיפה להסתיר את זה, יש אופציה גם. לא חייב בעיניי, אבל אם מאוד מאוד אנחנו מתעקשים, בואו ננסה, אני אראה לכם איך עושים כל מיני הסתרות. ואם אתם רוצים שזה יהיה איזשהו מחזיק מפתחות או משהו, למרות שבמקרה הזה זה יחסית כבד, זה לשים בעצם איזשהו פין, וצריך לשים את זה כבר עכשיו, שזה עוד יבש, ולעשות כאן משהו יותר עבה ולדחוף. זה קצת ריסקי, כי יחסית זה יותר ליופי, לקישוט, למשהו חמוד כזה, או לעשות כזה קטן יותר, אם תמצאו זרוכית קטן יותר, ולשים איזשהו פין שיהיה אפשר לתלות. כשאני מדברת על פין, אני מדברת בעצם על לקחת איזשהו חוט מתכת, לעשות עיגול, יש כאלה שכבר באים עם עיגול. זה אמור להיות לי פה בשליף, אבל כמובן שזה לא. איפה זה עם העיגולים שלי הקטנים? אוי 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 אוי. אוקיי, יש לי כמה סוגים. יש לי פה משהו שפעם עסקתי. אני לא יודעת אם יש את זה בארץ, את הסוג הזה, אבל פשוט יש כאלה עם, כמו זה בדיוק, עם עיגול כבר, פשוט חותכים. לתרום את הקטן הזה, אני לוקחת את זה. אני יכולה ממש, אם בא לי, לשים את זה פה. אוקיי? שיהיה לתפוס את זה, לתלות את זה, אם בא לנו. זה יכול להיות סבבה. קצת מעכתי לו את הצורה. נשאיר את זה, אני לא יודעת אם אני אשתמש בזה או לא, אבל שיהיה לי אופציה לתלות, אז לא נורא, נשאיר פה את הפין החמוד הזה. אוקיי? זה אופציה אחת. וואי, הכל נקרא, הכל נקרא לנו, וזה לא טוב. נשים את זה פה. אופציה שנייה זה לקחת את זה או לקנות כאלה מוכנים, שוב, בחנויות יצירה, בחנויות של חרוזים, בחנויות של תכשיטים, באבגד. באבגד יש את, באמת אפשר להשיג את כל האלמנטים. אנחנו לוקחים, אני אראה לכם פעם אחת איך עושים את זה גם בהזדמנות. יש לי פה חוט ברזל, או לקנות חוט ברזל, אבל יחסית חזק. אני לוקחת את הפלייר שהוא עגול. עכשיו, זה בטוח לא ילך לכם בפעם הראשונה, אבל תנסו. אני תופסת לפי האובי, אני רוצה עיגול קטן, אני רוצה עיגול גדול, אני רוצה עיגול בינוני, אני שמה את זה ותופסת. אני אפילו לא מזיזה את זה, אני מזיזה רק את הברזל שלי. אני פשוט מעגלת אותו, מעגלת אותו על ברזל. מוציאה, אתם רואים, זה עוד לא מושלם. מוציאה באותו עובי, תופסת ועושה עוד סיבוב. עוד סיבוב על המתכת שלי. אוקיי? ככה עושים עיגולים. בסדר? ואז באים לפה, לקצה. זה ככה טיפ על הדרך, זה לא... ועושים. יש לנו עיגול. ואפשר לעשות עיגול קטן, אפשר לעשות עיגול גדול, אוקיי? אפשר כל מיני דברים. עיגול קטן עושים בשפיץ הקטן ביותר. אנחנו רוצים קטן, תופסת, תראו. עכשיו אני אעשה את זה רגע. תופסת, מזיזה, תופסת, מזיזה, תופסת, מזיזה. עכשיו אני יודעת שזה משהו שיכול להיות קשה, אבל אני רק ככה מראה לכם לדרך אגב. זה לא משהו שאני מצפה שתדעו לעשות. אוקיי? בטח לא על ההתחלה. זהו, זה רק רעיון. אבל יש כאלה מוכנים בשביל שלא יהיה לכם את הכאב ראש הזה. אוקיי? עשינו, עשינו, עשינו. נכון? אפשר לעשות כאן איזה חור כזה. פה ככה משהו. שהוא כזה מגניב. מאוד. אמרנו שאנחנו רוצים לעשות ככה למטה. אפשר לקחת איזושהי חתיכה קטנה של אדום. אני רק אראה לכם אופציה. לא חייב, זה באמת לא חובה. ואם אנחנו רוצים,
אנחנו לוקחים טיפה אדום, ואנחנו בעצם מרדדים אותו, כמובן עדיף לקחת את חתיכה יותר גדולה, מרדדים אותו, לא עבה, לא דק, אוקיי? עד כמה שאפשר, לוקחים את זה ושמים. זה ממש בידי בידי. עוד טיפה אני מועכת את זה, שידק, טיפ טיפה מוציאה את זה, שרק אחרי לי יותר קל, אוקיי? יפה, שמה פה. זה מסתיר את הכל וחותכת. וזה בחירה בלבד. כי אם אתם לא מומחים ואתם לא רוצים להתעסק, לא רוצים שיערס לכם, אז לא לגעת, פשוט לא להתעסק עם זה. אני חותכת את זה בעדינות, בעדינות, מוציאה את זה. אוקיי? אם אנחנו רוצים ככה לחיזוק, אני לא רוצה שיתעוות לי עכשיו פה הכל בגלל חלק כזה קטן. ואם זה רך, תשימו את זה במקרר לפני שאתם עושים. אני מרימה, מה שעשה זה ייחד לי את החלק התחתון עם הזהו. זה עדיין, יש כזה כל מיני, אני לא רוצה יותר מדי להתעסק עם זה. אני טיפ טיפה מחליקה עם האצבע, לא יותר מדי, אוקיי? אני אמורה יותר שזה לא יראו את זה בכלל, אבל כרגע אני לא מתעסקת עם זה. אני אעשה ככה קצת בעדינות. מה שכן, זה חיבר לי בטוח את זה ואת זה ביחד, שזה החשוב. אפשר לרשום פה את השם, אפשר לרשום תאריך. אני עושה אמתי בדרך כלל לפעמים על הדברים שלי. עוד משהייתי קטנה, הייתי עושה את זה על ציורים שהייתי מציירת, ותאריך. קצת קשה. אני אעשה קצת נקודות שזה יתאפה, שלא יהיה בועה. כי אני רגישה קצת שזה עם בועה. אוי אוי אוי, מערכתי משהו. אמתי, קצת קשה לי לעשות, אני אעשה רק 14. אני מקווה שאני אבין שזה 2014. זה סימון קטן אם רוצים, זה סתם ל... זה ממש לא חובה. אבל לפעמים אחרי שעוברים שנים ופתאום אתם היום ילדים, חלקכם, ופתאום תראו את זה עוד כמה שנים ותזכרו, זה ממש כיף לראות עבודות שהייתם קטנים, שאתם גדולים, או יום אחד תראו את זה לילדים שלכם, אז זה ממש כיפי. כן, זה חיסי לכתימת חבילה שלמה של האדום נצנץ שלי. זהו חברים, מה שנשאר לנו לשים את זה בתנור, ויש לנו גרמבול משין מקסים, מקסים, מקסים. וכמובן, אחר כך לצבוע בלקה, לשמור על זה. שמתי גם פין למקרה חירום. אני לא אהפוך את זה מחזיק מפתחות במקרה הזה, או בטח לא שרשרת. אפשר אולי שרשרת, אבל ככה עם חוט טוב כזה, כאילו בקטע אם אתם חבר'ה צעירים ובא לכם, אולי לאיזה פורים או לא יודעת מה. אבל אז זה נחמד שיהיה את הפין הזה, הוא לא מפריע. ולא חייב, וזה יכול להיות סתם לקישוט, לכיף, לבית בובות שלי או למה שלא תחליטו לעשות. אז רגע, אני שמה בתנור ונחזור. אוקיי, זהו, חזרתי מהתנור. זה נורא, נורא חם. מה זה זהירות? אני קצת מיארתי וכמעט נשרפתי. זה לא טוב. כי רציתי להראות לכם. אז זה חם, בטח, בטח שזה כאן סרוכית. זה רותח, ובטח שיש לנו את הברזלים. זה חלקים מאוד מאוד חמים. אבל זהו, זה מה שיצא, ויצא מעולה. האפימו קצת יותר רך, יותר פחות חם, אבל עדיין. וזה יצא משגע. אוי, מה זה לכלוכון? יצא משגע. אני חושבת שזה יצא מעולה. אוקיי. זהו, אני חושבת שזה יצא טיפ טיפה למשגע. סליחה. אני חושבת שזה יצא מהמם, לא משגע.
לא טיפ-טיפה, התבלבלתי. וזהו, ואפשר לעשות את זה באמת כל מיני, תהפכו את זה לשלכם, תעשו בצבעים שונים, אפשר לשחק עם זה אין סוף, אפשר להכין, לעשות את זה יותר קטן, אפשר להכין חנות קטנה וחמודה של דברים מתוקים, של לעשות כל מיני צבעים, כל מיני גדלים, שזה מאוד נחמד. אני מאוד אהבתי, וזה יופי של רעיון. להשתמש בסרוכית הזאת שיראה אמיתי. זהו. אז ממני, מייקי אמתי.